טוב, שלום חברים, בואו נראה אם אתם יודעים מי אנחנו לפי עכשיו בסרטון. אם אתם יודעים מי אנחנו נביא לכם, אתם תוכלו להשתתף גם בסרטונים, רק אם נקבל, אם תצפו מה קורה. עכשיו בואו תראו אותנו שנייה. טוב, חגגנו לכם. פה הטמבל הגדול. טוב, בואו אני אתן לכם לזהות לפי האותיות. הקול שאני מדבר עכשיו. למשל אני. אתם תצפו בסרטונים הקודמים ותגלו לפי הקול. טוב, יאללה, ביי.